I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us, you and I. We look for love, no time for tears. מי זה פה? שמוליק מלכי. אתה זוכר, בכיתה י' שאחיך הקטן, הוא לא כזה קטן, איציק, הייתה יום הולדת, והחלטת לעשות לו מסיבה. הייתה לך מערכת. את המערכת הזאת החלטת לקחת, להוריד לסלון, ולעשות לאיציק, שפיציק, מסיבת יום הולדת. זה בערך חצי שנה אחרי שהכרנו בכיתה י'. אתה זוכר מה בחצי שנה הזאת שהכרנו הספקנו לעבור? קצת בגרויות, קצת ים, קצת פרימו, קצת די.ג'יי, זוכר עוד שלי? ויש משהו שאני זוכר הכי הרבה מהתקופה הזאת, זה אתה כל הזמן מבלבל את המוח. אפי. לא, נחש מה? 10 שנים עברו ולא הרבה השתנה. זה כבר לא אפי, היום טיטי. שזה גם, אתה יודע, שם עם הרבה חיבה. אני זוכר אבל באותו ערב, בוא נחזור לעיקר, שאתי הייתה עדיין ידידה שלך. כל הזמן תכננת איך ומתי אתה תצליח ליזון. מבין? מסיבת יום הולדת של אחיך, מסתבר, הייתה לא פחות מסיבה בשבילך, כי זה הערב הראשון שבו יזמת והצלחת עם אתי. אתה זוכר איך זה היה? ירדת מהמדרגות, חכה, אני אדגים. הדבקתי לאתי בוסה, הכל עבר. באמת, שמוליק? הדבקת לאתי בוסה והכל עבר? איזה יופי! וכל המצב רוח מחורבן שהיה לך באותו ערב, אם מותר לי לציין, נעלם. מאז, שמוליק, כל מה שעברנו, כל מה שנעבור, זה היה אתה ואתי. אני מפנה מקום בפה לנשיקות שלך, מפנה מקום מסביב לשתיקות שלך, מפנה מקום בלב ללחיצות שלך, מפנה מקום בבטן שאוכל לבלוע אותך, אני מפנה מקום בתיבה למכתבים שלך. אני לא מכיר עוד זוג כמוכם, ואני מחפש, כי זה משהו שכבר לא קיים, לא בדור שלנו ולא בדורות הצעירים מאיתנו. ואני כל כך שמח שזה באמת כזה גדול, אתה יודע, התשוקה שלך ואיך שאתם מדברים ואיך שאתם מתנהגים לא השתנתה כל השנים האלה. זה משהו שהרבה אנשים יכולים רק לקוות שיהיה להם. אז אני רוצה לאחל לשניכם המון הצלחה בהמשך הדרך, שאני גאה להיות חבר שלך, שמוליק,
וידיד שלך אתי, ושתעלו ותצליחו. אז אני רוצה לאחל לכם את כל ההצלחה, את כל האהבה שאפשר לאחל, כל מה שאתם מאחלים לעצמכם, אני מאחל לכם פלוס, אוקיי? הלוואי והייתי יכול להגיע לחתונה, לצערי זה לא מסתדר. אני בטוח שאתם תעשו חיים, החבר'ה שלנו יטפלו בכם כמו שצריך, זהו. צ'ופר! מפנה מקום בראש לשדים שלך, מפנה מקום בלחי לסתירות שלך, כל כך הרבה מקום ואת